תשמעו סיפור, בא הגיע יהודי, יהודי צדיק, הגיע לרב זילברשטיין, שליטה. הרב זילברשטיין כידוע, באים אליו הרבה יהודים, מספרים לו סיפורים של אמונה מפחידים. אז היהודי הזה בא אליו, אומר לו הרב, תקשיב טוב, יש לי סיפור בשבילך, פחד פחדים. לא יודע הרב, משהו שהוא עזוי. אומר לו הרב, שמע, שמעתי סיפורים של השגחה של 20-30 שנה על שואה והדברים, מה אתה יכול להפחיד אותי, מה שנקרא? אומר לו הרב, תקשיב, יש לי בן דוד, חי במיימי. הבן דוד הזה אין לו קשר כלל ועיקר ליהדות. כלום, שום דבר. מה זה אין לו קשר? הוא בקיצון לצד השני. הוא עשיר גדול, יש לו בית רציני, וילה ענקית מול הים במיימי, אבל הוא מנותק מהיהדות. אמר לו, נו, בפעם האחרונה שהייתי אצלו כבוד הרב, היה שם משהו שהוא לא מובן. אומר לי, מה? הוא שואל אותו, מה? מספר לו אותו יהודי, צדיק. אני מגיע אליו הביתה, אני רואה בצד, במזוזה, בצד, מזוזה, מה זה יוקרתית? אמרתי, בונה, בן אדם, מה קרה לו? חזק, זה מזוזה יפה. קיבל אותי, חיבק אותי, כשהוא הסתובב לי, נכנס לבית ואני אחריו, אני רואה כיפה על הראש, אמנם קטנה, אבל כיפה על הראש, לא! תשמע, אולי מישהו מת? מה הוא שם כיפה על הראש? לא שאלתי אותו כלום, נכנסנו פנימה. נכנסנו פנימה, כשהתיישבנו בסלון, פה לא יכלתי להמשיך לשתוק. ראיתי שני ספרים נמצאים על השולחן, אחד מהם פתוח, כי הבן אדם לומד, ועוד ממול ספרייה קטנה כזאת של ספרי קודש. לא יכלתי, אמרתי ליוסי, אחי, תקשיב, עד כאן, מה זה הספרים האלה, מה זה הכיפה הזאת, מה הולך פה? הוא התחיל לצחוק, ואמר לי, אחי, לא יודע אם תאמין לי. לא יודע אם תאמין לי. אני לא יודע אם ספר לך את זה. אומר לו, מה קרה? מה יש לך כיפה על הראש, מזוזה, מה קרה לך? הרי אני יודע איזה חיים היו לך, תספר לי. אומר לו, אני אספר לך, אבל שמע צחק. אומר לו, נו, ראש השנה האחרון, אומר לו, אני יושב במרפסת, מעשן סיגריה בראש השנה, מעינם לא קשור, נמתק לחלוטין, עזוב, מעשן סיגריה, מי יש לש וכו'. קפה, חלה, לא שומר לו כלום, כלום. אנשים לא, נמצאים בתי כנסת, תללים, לא שופר, כלום. אני יושב מול הים, מרפסת, מבסוט. פתאום אני רואה קבוצה מאוד מאוד גדולה של יהודים עם תליתות, יוצאים מאיזה פתח של בית כנסת, ומגיעים מול הים. מה הם באו לעשות שם, חבר'ה? תשליך. ותשליך במצולות ים, כל חטאותם. מנהג של ישראל שמגיעים, נכון? באים, מוצאים את הכיסים, כביכול מראים איזושהי צורה כזו של יהודי, שמשליך מהכיסים שלו, מכל הגוף שלו, את כל החטאים. וכאילו זורקים הכל לים ויוצאים משם נקיים. הוא אומר, אני רואה את כל הקבוצה הזו של היהודים. אני לא יודע איך להסביר לך, אבל משהו בלב קרה לי. ככה הוא אומר לו, קרה לי משהו בלב. מה קרה לך? הוא אומר לו, נזכרתי כשהייתי ילד קטן. עכשיו תבין, אני שנים לא הגעתי לבית כנסת, שנים. נזכרתי שאבא שלי, כשהייתי ילד קטן, לקח אותי לתשליך. משהו בלב, בום, נדלק. לא יודע מה זה. אבל יצרה ישר בא אליי במקום, נו, אז מה, היית שהיית ילד קטן, נו, מה זה קשור? תראה אותה מפה. היה לי רצון פתאום ללכת לעשות איתם תשליך. לא יודע מאיפה זה בא לי, אבל היה לי רצון. תכף נקרא לכם את הזוהר, תבינו מאיפה זה. ואז הוא החליט, אני הולך. לא אמר לי אשתו כלום, פתח את הדלת, יצא. הוא מספר לו, יצאתי, אני עומד בין כל היהודים, אין לי סידור. כולם קוראים קטע מהזוהר, דיק נקדיש, כל מיני קטעים מהזוהר. הוא אומר, אני עומד. כאילו איתם. סיימו את התשליך, עשיתי איתם את כל מה שצריך לעשות. לא קראתי, אבל עשיתי כאילו את הפעולות וזה. סיימו, התחילו ללכת לכיוון בית כנסת לחזור. הסתובבתי, אני רוצה ללכת הביתה. אחד מהמתפללים, אני הולך, אני כאילו בא לצאת, הוא עושה לי ככה בכתף. הסתובבתי. אני רואה בן אדם גבוה, זקן יפה, נראה מה זה, פנים יפות. והוא אומר לו, תגיד, שמעת שופר היום? לא יודע, אחי, איך הוא נדבק עליי, כנראה ראה אותי לא קשור לכלום. אמרתי לו, תראה, לא שמעתי. אמר, הבנתי, חכה רגע. פתח את הכיסוי של השופר, היה לו שם שופר. הוציא את השופר, הוא אומר לי, תקשיב, תכוון לשאת ידי חובה, אני מכוון להוציא אותך, תעמוד שמע את התקיעה של השופר. ברוך אתה, לשמוע כל שופר. בירך לו את הברכות, ותקע לו בשופר.
אומר, תקע לי בשופר, מה זה? מושלם. אתה יודע, לפעמים יש איזה בן אדם, פח, פח, פח. טוב, סיים את התקיעות, התרגשתי מאוד, אמרתי לו, תודה רבה, באתי ללכת. אני מסתובב כבר, עוד פעם הוא נותן לי מכה על הגב. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, קוראים לי משה כץ, שתהיה לך שנה טובה. אמרתי לו, תודה רבה, לי קוראים יוסי, שנה טובה. הסתובבתי והלכתי. לא הבנתי מה הוא רוצה, לי קוראים משה כץ, מה משנה איך קוראים לך? נכנסתי לבית. אשתי אומרת לי, יוסי, זה אתה? אמרתי לה, כן, איפה אתה? אני קוראת יוסי, יוסי, אתה לא בבית, לאן הלכת? הוא אומר לה, תצחקי עליי, עזבי. נו, מה קרה? הלכתי לעשות תשליך עם האנשים של הבית כנסת. תשליך, היא אומרת לו. איזה תשליך? מה לך ולבית כנסת? מה קרה? קרה משהו? אז הוא אומר לה, את לא תאמיני. ראיתי אותם, הזכרתי כשהייתי ילד, מתחיל לספר לה. ואז הוא אומר לה, עשיתי איתם את כל מה שצריך, ובאתי לבית. אבל תקשיבי, איזה קטע מוזר, מצחיק זה. בא לי יהודי, תקע לי בשופר, שואל אותי אם אני לא שמעתי שופר. מאיפה הוא יודע שלא שמעתי שופר? בא אליי, כנראה קלט אותי, לא קשור לכלום. תקע לי בשופר. אז היא אומרת לו, מצווה גוררת. מצווה. הלכת תשליך מצווה, בבורא עולם זיכר אותך עוד מצווה. הוא אומר לה, כן, אבל הקטע הכי מצחיק, שבאתי ללכת, עוד פעם נתן לי מכה על תודה, על הכתף. אדם גבוה כזה, נראה טוב. אומר לי, תדע לך, לי קוראים משה כץ, שתהיה לך שנה טובה. איך שהוא אומר לזה, היא מתחילה לבכות. אומר לה, מה יש לך? איך הוא נראה? אומר לה, מה איך הוא נראה? אני מתגרה בשם משה כץ, מה עובר עלייך? היא אומרת לו, איך הוא נראה? הוא אומר לה, נראה גבוה, זקן, תוקע בשופר הכי יפה בעולם שמעתי, כאילו, מה שמעתי פעם. היא אומרת לו, אני לא מאמין עליך. כן, נו, מאנשי בית כנסת, מה? הוא אומר לה, מה יש לך? את מכירה בן אדם בשם משה כץ? היא אומרת לו, תקשיב טוב. אני יתומה מאבא. השם משפחה שלי, לפני שהתחתנו, זה לא השם משפחה האמיתי שלי. השם משפחה שלי היה כץ, לאבא שלי קראו משה. הוא היה בעל תוקע בפולין. הוא נרצח בשואה. ולפי התיאור שאתה מתאר לי, זה אבא שלי. הוא אומר לה, די, מה זה רוח רפאים? נו, די. הוא נלחץ. היא אומרת לו, אני רוצה עכשיו, אנחנו הולכים לבית הכנסת, אני רוצה לראות מי זה הבן אדם. הוא לקח אותה לבית כנסת, הוא אומר לה, טוב, חכי פה בחוץ, זה גברים. היא אומרת לו, תיכנס, תשאל אותם איפה הוא. הוא נכנס פנימה, אומר להם, שלום עליכם, חבר'ה, אני מקודם הייתי איתכם, עשינו תשליך, נכון? הוא אומרים לו, כן, קראינו אותך, כן. הוא אומר לו, תקשיבו, חבר'ה, איפה התוקע, משה כץ? אמרו לו, משה מי? אמר להם, משה כץ, זה שתוקע בשופר. הוא היה איתנו שם, ראיתם, הוא תקע לי, מה? אמרו לו, אין פה בן אדם שקוראים לו משה כץ. הלכו עם הסיפור הזה לרבי חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. אמרו לו, ייתכן דבר כזה שבורא עולם מוריד נשמה מהעולם העליון כדי שיקרה כזה מהלך? אמר להם, בוודאי שיש דבר כזה. אז אותו בן דוד פנה לרב זילברשטיין, אומר לו, הרב זילברשטיין, 30 שנה, איפה היה אבא הזה בשמיים? איפה? למה הוא לא ירד? למה רק עכשיו הוא ירד, ראש השנה הזה? מה קרה? 30 שנה, תעבוד איתך בשופר, מה? למה רק עכשיו? אומר להם הרב זילברשטיין, תקשיב לבן דוד הזה. כי 30 שנה, יוסי הבן דוד שלך היה ישן. אבל ברגע שהוא עשה צער עד אחד, לקיום איזה מצווה או מנהג של עם ישראל, תשליך, הקדוש ברוך הוא עשה מהפכה בעולמות העליונים והוריד נשמה להם. לא מתה. יהודי שמוכן לעשות צעד אחד למען אלוקים, בורא עולם הופך את כל העולם העליון. גדולה תשובה שמגעת עד כיסא, הכבוד. זה מזעזע את העולמות העליונים, את הכל.